שיבה! Bye bye. Ah, c'est le film, c'est la plus fille. תסריטי אותי, תסי כאן כרגע, לא תסגרי לי. מצאת אותו? אוריה, מצאת הפלאפון? מה? לא, זה וידאו, וידאו. שושי! לא כדאי לכם. אתה מפייל עם שניים? לא, איזה שניים? יש לי פלאפונים, וואו, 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 וואו. אין לי מצלמת וידאו. זה באוטו. שישה. תראה שזה באוטו. מה? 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 מ
שרפה. חצת באמצע.
אוריה, אוריה. צחי, אוריה. שלא תקפי בידיים, תוצאו בידיים. יש לי כפפות, את צדיק את ירומה. תפסיק, תפסיק. רוצה לעשות סיבוב באוטו? שמה שלי! לא מצלם אותי! איפה היה פאני? מה נהיה פאני?